כן, לוקחים עכשיו אוויר עמוק, חוזרים לעניינים הפוליטיים, איתנו השר המיועד לביטחון לאומי, חבר הכנסת איתמר בן גביר, שלום אדוני. שלום, שלום. טוב, תשמע, אומר דוד ביטן, בן גביר מעליב אותנו, ויתרנו הרבה, חקיקה רק אחרי הרכבת ממשלה. קודם כל דוד ביטן, אני אוהב אותו אהבת נפש, אבל חוששני שהוא לא יודע מה קורה בחדרי המסע ומתן. אם כבר בליכוד מודים שדווקא אני ויתרתי הכי הרבה, אבל זה לא העניין. אני מנהל מסע ומתן מול ראש ממשלה מיועד, קוראים לו בנימין נתניהו. החלטותיו מקובלות עליי, קבענו מה שקבענו. לא ביטן מנהל את מסע ומתן, למרות שאני שוב, אני מחבב את דוד ביטן ומאחל לו להגיע ולהצליח, וגם, איך אומרים, יש שם עכשיו חלוקת תפקידים בליכוד, מגיע לו, באמת, אדם משכמו ומעלה. על זה נאמר, אתה אוהב אותו, וגם מנהל מסע ומתן עם נתניהו, ומאמין לו, אבל לא סומך עליו, כי אחרת אין דרך להבין את ההתעקשות שלך. ההתעקשות שלי היא כדי שיהיו לי כלי עבודה, כדי שאני אוכל להגן עליך, עטילה, ועל הילדים שלנו ועל מי שהולך ברחוב. אין מחלוקת, ואני נפגשתי עם עשרות ניצבים ואלופים, וכולם מדברים על המצב הרעוע של הביטחון הלאומי. אתה יוצא בבוקר, אתה לא יודע אם אתה תחטוף דקירה, הכל נכון, אני מסכים, איתמר בן גביר, אתה ואני באותה דעה, רק אני אומר, אתה לא סומך. אם ייקחו ממך טרור חקלאי. אתה לא סומך על מר נתניהו, אני... שאחרי שהוא ירכיב ממשלה, הוא יזרום איתך בחקיקה ובשינוי הפקודה, אולי. אני לא יודע מאיפה אתם לוקחים לא סומך. אז תרכיבו ממשלה, עבודה. למה אתה לא מרכיב אני... ממשלה? אני... נרכיב ממשלה, כי אני, קודם כל יש סוגיות. יש סוגיות שעל הפרק, ואני רוצה לקבל תשובות גם עליהן. חוק חסינות לחיילים ושוטרים באירועי טרור. אתה יודע, אתה מכיר את המצב האבסורדי? חיילים שלנו ירו בשער שכם, לקחו אותם לחקירה במחס. זה נראה לך נורמלי? נעלי פתיחה באש, זורקים בקבוקי תבערה על חיילים או על שוטרים, הם לא מגיבים. אלה דברים שצריך לשנות. אבל אני שואל עוד פעם, אנחנו מסכימים, אבל אתה תתעקש על זה שכל הדברים האלה יתקבלו לפני... השבעת הממשלה בכנסת, ולא אחרי, אתה לא סומך על זה שביום אחרי אתה תקבל את הדברים האלה? לא, לא, אני אתקן לך את השאלה. אני התעקשתי וקיבלתי שהחוק לתיקון פקודת המשטרה, מה שאתם מכנים חוק בן גביר, אבל זה לא חוק בן גביר. חוק הזה לאורך כל השנים הייתה עליו ביקורת של משפטנים ומלומדים. אני התעקשתי שהחוק הזה יתוקן לפני השבעת הממשלה, וקיבלתי את זה. יש עוד דברים עכשיו שאנחנו מדברים עליהם, וכן, אני מתעקש עליהם, אני לא מתבייש להגיד שאני מתעקש. תראה, אני לא באתי בשביל הג'וב. אבל אתה מתחמק מהשאלה שלי, בן גביר. למה אתה מתעקש שהדברים יקרו לפני הרכבת הממשלה? זאת אומרת, אם אתה סומך שיעמדו בהסכמים, אז עד רבה. תרכיב ממשלה, תשנה את כל מה שאתה רוצה. יש לך 4 שנים. 5 שנים לשנות. אני סומך, אבל אני רוצה כלי עבודה מהדקה הראשונה שאני נכנס למשרד. עכשיו בוא נדבר על כלי העבודה שלך. אין משפטן אחד שאומר, בוא נה... הגיוני שהפוליטיקאים פה ינהלו את המשטרה, שיתערבו בחקירות, שיקבעו מי חקר, מי לא יחקר, איזה הפגנה, מה לא הפגנה. למה אתה חייב לקחת מהמשטרה את העצמאות שלה? אין משפטן אחד דווקא שחושב אחרת, חוץ מגלי בערב מערה, שתכף נגיע אליה. אבל אתה רציני? אני מדבר על מדיניות, קביעת מדיניות. יש עוד מדינה בעולם, חוץ ממדינות משטרה, כן? שהמשטרה היא זה שקובעת המדיניות? תקרא היום את מאמר של דוקטור טננבאום, היה שופט בבית משפט. הוא אומר את זה בצורה הכי מפורשת. אין מדינה דמוקרטית בעולם שהשר לא קובע את המדיניות. רק בישראל זה אחרת. וכל המשפטנים שאני מדבר איתם, וכל אנשי הצבא, אין לנו בעיה שתקבע את המדיניות, אבל למה אתה צריך להיות מעורב בחקירות? למה אתה צריך להיות לנהל תיקים? למה אתה צריך להיות לגעת בנושאים הכי רגישים? זו פוליטיזציה של משטרת ישראל. אתה מתבלבל. מי שהתערב בחקירות היה יואב סגלוביץ', שהתקשר לאנשי להב כל שני וחמישי, או עומר בר-לב, שאחד מקציני מחוז ירושלים אמר לי, לא היה שבוע שהוא לא התקשר ואמר, תשחררו את הפעיל שמאל הזה, את הפעיל תבילה שמאלאי. אני הכנסתי בתוך החוק שאני לא יכול להתערב בחקירות. אני, יוזמה שלי, כתבנו שם שאני לא אוכל להתעסק ולתת הוראה לפתוח בחקירה או לסגור בחקירה. מה שכן, וזה נכון, אני רוצה לקבוע מדיניות. בעיניי, ואני אתן דוגמה, המדיניות של משטרת ישראל בעבירות חופש ביטוי היא מדיניות קשה מדי. ולעומת זאת, כשמישהו שובר לסת, בריון בכביש, מוציא סכין, אחרי שעתיים הוא משוחרר בערבות. זה בעיניי לא נכון, ואת זה אני רוצה לקבוע.
אבל זה בתי המשפט עושים את זה, איתמר בן גביר. מי שמשחרר, אתה צריך אולי לשנות את החקיקה כך שהענישה תהיה יותר חמורה, כי הבעיה המרכזית היא, ואומר את זה גם בר לב, זה שבתי משפט, בן אדם בדואי, נוסע בלי רישיון בדרום, מגיע לבית משפט, מקבל 800 שקל קנס, והתליית רישיון לחצי שנה כשאין לו רישיון בכלל. זה הדברים המטומטמים שצריך לתקן. אבל הטילה זה מתחיל, הטילה א', אתה צודק, אבל זה מתחיל עוד לפני זה. זה מתחיל כבר בשלב החקירה במשטרה. ואם בן אדם ששבר לסת, משתחרר, גם כשיש פעולות לחקור אותו, וגם שצריך לנהל את החקירה, אז המסר של המשטרה זה מסר לא נכון. ומעבר למסר, יש כאן גם עניין של צורכי חקירה. אני רואה מה קורה בעבירות אלימות, בעבירות של מעשים מגונים. אתה יודע כמה פעמים אנשים משתחררים הולכים הביתה? עכשיו, מי שאין עליו ראיות זה משהו אחד. אבל מי שיש נגדו ראיות, למה הוא הולך הביתה? למה אז מה אתה רוצה לעשות? שהמשטרה תוכל לעצור בן אדם ולהחזיק אותו בתא מעצר יותר בלי אישור שופט? אלא להחזיק אותו ולהגיש נגדו מיד כתב אישום או מה? לא, עטילה, מה פתאום? כל אחד יראה שופט, אנחנו מדינה דמוקרטית, אני מזכיר לך שהייתי עורך דין, נלחמתי על זכויות נאשמים וחשודים, אבל אני כן חושב שהמשטרה צריכה לשנות תפיסה. אני אתן לך דוגמאות, אתמול בשער שכם, זרקו אבנים, דלקו בקבוקי תבערה, מה המשטרה עשתה? סגרה את שער שכם, העביר את האוטובוסים דרך שער יפו, זה רציני? ככה נכנעים לטרור, ככה מתקפלים, ככה מעבירים מסר, תזרקו עלינו עוד בקבוקי תבערה. אני רוצה לשנות את המדיניות הזאת. אתמול גם עוד אירוע, בתל שבע, חגגו את ניצחון מרוקו, שיחגגו עד מחר בבוקר, אבל התחילו לשבור רמזורים, לזרוק אבנים על שוטרים, אתה אומר, איפה הייתה המשטרה? יצאה מהמקום. יצאה מהמקום, היה שם ניידת, הם ברחו. זה נראה לך נורמלי? תחת איתמר בן גביר, המשטרה לא תברח מאירועים כאלה? חד משמעי, תראה, זה לא ייקח יום, זה לא ייקח יומיים, אבל זה הכוונה, בשביל זה אני רוצה את הכלים, לנהל את המדיניות ולהגיד לשוטרים, להגיד לממז דרום לדוגמה, מה זאת אומרת ששוטרים בורחים? צריך להכניס שם 30 ניידות יסם ולטפל בזה, צריך משילות, משילות בכל מקום, ותאמין לי, כולם יהיו מאושרים מזה. אתה מתאר לנו כרגע משטרה של לפלפים, זה מה שאתה אומר, אני צריך לבוא לעשות סדר, כי הם לפלפים, הם בורחים מהזירה. אני אוהב את השוטרים, אני חושב שצריך לתת להם גב. אבל אתה חושב שהם לפלפים? לתת להם ולהעלות להם את המשכורות. לא, אני לא חושב שהם לפלפים. אני מכיר את השוטרים בשטח, הם אנשים נפלאים. אבל צריך לתת להם גב, וצריך להעלות להם את המשכורות. וכן, אני עושה את זה, עובד על זה. כבר יכול להגיד לך שנתניהו אישר, הנה סיפור, אישר מיליארדים, כבר מיליארדים, תוספת תקציב למשטרה. אני עדיין לא מבסוט מזה. אני רוצה עוד, אבל אני רוצה משטרה חזקה. כן, אני לא מתבייש בזה, שאני רוצה משטרה שתשליט את החוק ואת הסדר, גם בראשון לציון, גם בחולון, גם ברעת, גם באום אל-פחם, בכל מקום. מקום במדינת ישראל. טוב, בוא נדבר רגע על היועצת המשפטית לממשלה שהזכרת את שמה ככה בזה. היא אומרת, היא לא תגן עליך ועל הפקודה, על השינוי של פקודת המשטרה בבגץ. היא חושבת שאתה הולך רחוק מדי עם הסמכויות שאתה לוקח לעצמך. קודם כל, יאיר לפיד כבר באיזו החלטה שלה שאמרה שהיא לא תגן עליו, אז הוא אמר, היא לא תגן, לא התרגש מזה, גם אני לא מתרגש, אבל יש לי כאן בעיה, אני מוכרח להודות. איך יכול להיות שעבר פחות מיממה, פחות מיממה עברה, והיא כבר גיבשה עמדה על הצעת החוק. אני מחזיק את אנשי משרד המשפטים כאנשים רציניים, מקיימים דיונים, יושבים תחת שולחנות עגולים, הייתה צריכה להזמין את כל המשנים שלה. איך יכול להיות? איך ההתנהלות הזאת? איך התהליך הזה מתרחש? וכשזה קורה, לעומת מה שאנחנו יודעים על הממשלה הקודמת, העבירו בממשלת מעבר הסכם עם לבנון, היא שתקה. העבירו את מני מזוז, היא תמכה. העבירו כל מיני דברים לא חוקיים, לא בסמכות שלהם. אז אתה שואל את עצמך, יש כאן יועצת משפטית עם אג'נדה? ולצערי אני מקבל תמונת מצב שכן. אתה דורש את פיטוריה? מטריד אותי. בשיחות שלך עם הליכוד, אתה אומר, אנחנו חייבים להחליף אותה? אני לא אפעל כפי שהיא פועלת. אגב, אני חייב להגיד שיש לא מעט ח"כים ושרים מיועדים מהליכוד שאומרים לי צריך לפטר אותה. אני חושב שצריך בכל דבר להיות ממוזן, לשמוע אותה, לראות את ההתנהלות שלה. אבל אין ספק שאם הנטייה את הלב שלה, וזה פעם אחר פעם לפסול החלטות של ממשלה מכהנת, ולא בעצם להיות יועצת כשמה כן היא, אלא בעצם להפריע ולתקוע מקלות בגלגלים, אני חושב שהיא צריכה לעשות חשבון נפש, שהיא צריכה להחליט אם מתאים שהיא תהיה יועצת לממשלה כזאת, כן או לא. אני בא בלב פתוח, בנפש חפצה, לשמוע אותה, לראות את סגנון העבודה שלה, אני מוכרח להודות שהיא אכזבה אותי מאוד. אולי עוד תשב איתה ותופתעו. אגב, אם המפכ"ל עושה רושם שאתה בסולחה, אחרי שקראנו בכל מקום שאתה מתכוון להחליף אותו, אין לך אמון בו, הוא הגיע לבת מצווה,
זהו זה, אפשר לעבוד איתו? לא אמרתי לרגע שאני מתכוון להחליף אותו. אני מודה שהכזבה אותי ההתנהלות הזאת שעושים לי מחטפים מתחת לאף. שר מכהן מגיע, שר מיועד מגיע, עוד שבועיים שלושה, מה קרה? אי אפשר לחכות עם המינויים במשטרה, אבל כן, זה מאחורינו, והמפכ"ל יודע דבר אחד, אם הוא יישם את המדיניות של הממשלה, נגד פרוטקשן, נגד אלימות בכבישים, נגד הבריונות, אני אתן לו את כל הגב שבעולם. זה התפקיד שלי. תגיד, כולם אומרים שכדי לחזק את המשטרה אתה חייב להביא עוד אלפי שוטרים. אלפי שוטרים, לחזק את המשטרה בשטח. מאיפה תביא אותם? בתוך כמה זמן? ביקשתי לעשות את זה, יש לי תוכנית. אני עוד פעם אומר לך, אני נכנס לתפקיד הזה אחרי שנה בוועדת בט"פ, ואחרי ששוחחתי עם עשרות קצינים, ניצבים. יש לי תוכנית מפורטת. כמה שוטרים אתה רוצה ותוך כמה זמן תביא אותם? אנחנו מדברים לפחות על 5,000 שוטרים. תראה, הבעיה כאן הגדולה, זה באמת העניין של התקציב שעובר רק בעוד כמה חודשים, ואחרי זה זה עוד איזה חצי שנה, זה לוקח זמן. אבל חד משמעית, יש תוספות כבר, אנחנו בדרך לשם. תן לי זמן, תן לנו זמן, כי דיבור, כי אתה יודע, אתה כבר מתחיל להישמע כמו השר הזה שכבר אומר, שמע, תקציב הזה, הרפרנט, האוצר, אתה מתחיל להישמע כמו מיניסטר עם ותק. אני לא, עטילה, אני לא בא לעשות לעצמי הנחות. אני אומר לך שאנחנו בעזרת השם נגדיל את כמויות השוטרים. יש כבר תוספת תקציבית, זה כבר בידיים. כמובן, זה הבטחה, צריך לממש אותה. אבל יש כבר תוספת תקציבית בבסיס התקציב של מיליארדים למשטרה. אני רוצה עוד, אני רוצה משטרה חזקה. תן לנו יעד, אדוני. אני רוצה משמר לאומי. יעד בן גביר למספר השוטרים הנוספים. תוך שנה יש עוד 1,000 שוטרים חדשים? יעד של בן גביר, א', בעזרת השם יותר, אני מקווה שתוך שנה יותר. בשנה אחת יותר מ-1,000 שוטרים. בעזרת השם. אגב, יש גבול ליכולת של המכללה שם בבית שמש להכיל, לכן יכול להיות שצריך לפתוח עוד מכללה. צריך לחשוב יצירתי מה עושים, כי יש לנו מצוקת שוטרים במדינת ישראל, ויש דבר נוסף שצריך להגיד, אין להם גב. לא נותנים להם גב מספיק, המשכורות מאוד עלובות, ואלה שני דברים שאני שמתי לעצמי לטפל בהם, אני מקווה שנצליח. והשכר תחת בן גביר יעלה? דרשת תוספות תקציב לשכר? בוודאי, זה נורא והיום. אתה יודע כמה מרוויח שוטר מתחיל? 6,000 שקל. 8,000, לא, 8,000. 8,000, 7,000, 800, 8,000, יש כאלה גם של 7,500. פחות ממורה, כמה הוא ירוויח אצל איתמר בן גביר? אז אתה היית מוכן לעבוד, שנייה לפני כמה ירוויח, אתה היית מוכן לעבוד, אין לך שבת, אין לך לילה, יש כל הזמן משמרות, קוראים לך, מקפיצים אותך. מכירים, כמה ירוויח אצלך השוטר מתחיל? אני לא רוצה להצהיר הצהרות, אבל השכר יעלה, ויעלה בצורה משמעותית. עוד מעט תעשה שביתה כמו המורים, בהסתדרות המורים עם השוטרים. זהו, שלמשטרה אין את היכולת הזאת, לכן בעיניי זה לא טוב שהמפכ"ל דואג לתקציב, כי למפכ"ל, בוא נאמר את האמת, אני מעריך, מכבד, אבל אין לו כוח פוליטי. אני מגיע עם כוח פוליטי עם 6 מנדטים, וכן, זה 6 מנדטים שנועדו כדי להעלות את השכר. אגב, שים לב לדבר אחד, חלק גדול מהפוליטיקאים דואגים לסקטור, סקטור כזה, סקטור אחר. תראה על מה אני מדבר איתך. על תוספת מיליארדים לשוטרים. אני לא יודע מי מהם מצביע לי, מי מהם לא מצביע לי, זה לא מעניין. צריך להציל את מדינת ישראל. תגיד, אני מסתכל עליך ככה, ואני תוהה אם אתה כבר מתחיל להרגיש את כובד המשקל על כתפיך. בעצם המעברים האלה הם פסיכולוגית, הם לוקחים זמן, אבל הם קורים. האם אתה כבר במקום אחר, בהבנה של המורכבות של מה שאתה הולך לעשות? זה כבר לא אופוזיציונר שצועק, זה כבר השר שאחראי. זה צריך לשנות את הדיסקט ואני עובד על זה, אבל מצד שני שלא תבנו כאן על איזושהי תופעה של דברים שרואים מכאן, לא רואים משם, אני אשאר אותו איתמר עם הדעות האלה שצריך לשלוט ולמשול בדרום, וצריך להחזיר את המשילות שלנו, וצריך לעשות סדר במדינה שלא מישהו מהשמאל יבנה. כן, אני יודע, זה תפקיד עם אחריות, זה תפקיד חשוב מאוד מאוד מאוד, אגב רוב הפוליטיקאים בכלל רוצים להתקרב לתפקיד הזה. אתה יודע, אתה גם שר הבט"פ של השמאלנים, רק מזכיר לך. אני זוכר את זה כל רגע, אני מבטיח לך דבר אחד, אני אגן על הזכויות, שאני דיברתי עכשיו על ההפגנות. אני מדבר גם על ההפגנות של השמאלנים, גם להם מותר לצעוק, וגם למצעדי גאווה מותר לצעוד, ואני אגן על הזכות שלהם. כן, יש לי מחלוקת, שלא תבין לא נכון. אני לא פתאום יהפוך לגרופי של מצעדי גאווה, ולא פתאום אני יהפוך לגרופי של הפגנות השמאל. יש לי מחלוקת חריפה איתם, אבל חופש הביטוי יישמר, ומצד שני, חופש הביטוי זה לא מילת קסם, לא להסתה,
לא להמרדה, לא לאלימות. לא הבנתי, אז אתה תחליט, אז מה יהיה? עכשיו, אם תהיה הפגנה של שמאלנים, שאתה לא תאהב את מה שהם אומרים, מה, תפזר אותם? מה פתאום? שיצעקו כמה שהם רוצים. אם הם יבואו ליד הבית שלי, אני אוציא להם גם קפה ועוגה. אבל אם תהיה אלימות באיזשהו מקום, ויזרקו אבנים ובקבוקי תבערה, כמו שעשו בשער שכם, אפס סובלנות. אז כאילו אם אנחנו רואים, נגיד, את רמי בן יהודה בא להרביץ למישהו מפגין על גשר, אתה תעצור את רמי בן יהודה. אני קודם כל לא אני עוצר, יש כאן משטרה, ואני לא, מדיניות היא אפס סובלנות. לא, אני איתך. אני לא בטוח, אני לא בטוח שצריך לפגוע בבן אדם בלי שנדע מה היה שם, ומה קדם למה, ומי התחיל עם מי. אני לא רוצה סתם לפגוע בנשים. אני איתך, אתה יודע הרי שאני יותר בן גביר מבן גביר בתחומי ביטחון פנים. אז אני אומר לך, אפס סובלנות לאלימות. אפס סובלנות לאלימות. תראה, בכבישים זורקים אחד על השני פה קסדות, מרביצים, מכים, הורגים, רוצחים. זה בלתי נסבל הדבר הזה. עטילה, היה לי חשוב, אני עדיין לא נכנסתי לתפקיד, היה לי חשוב ללכת ללוויתו של יורי וולקוב. שאלו אותי אנשים, מה אתה עושה כאן? אמרתי, זה המסר. זה המסר שלי כשר לביטחון לאומי. אפס סובלנות לאלימות, אפס סובלנות לבריונות, רק כך אפשר לנצח. תגיד, מה יש, אתה יודע, יש דיבור על זה שביהודה ושומרון יש מה שנקרא מיליציית בן גביר. החבר'ה שלך שם, גם בהם תצטרך לטפל אם הם ימשיכו בהתנהלות שהיא נוגדת את החוק? אתה תוכל לעשות את זה? איזה דמגוגיה, איזה דמגוגיה זולה. אתה יודע מה זה מיליציית בן גביר? יש לי סיירת בן גביר. אני מחלק קפה, עוגות, שוקולדים לחיילים, וגם אנחנו, אשתי עושה קובה, אתה אף פעם לא באת לטעום, עושה קובה מצוין, ואני עובר מעמדה לעמדה, מעמדה לעמדה, ומחלק להם קובה. אז, כן, אנחנו, אז יד, אני מבין את אלה שנלחמים בסוכרת, הם רואים בך מיליציה, בכל מקרה, עם כל העוגות האלה, אבל... זה, בזה אתה צודק, אין לי מה לענות, שאלת אותי שאלה... אני שאלתי אחד ואתה ענית על משהו אחר, זה בסדר, אבל אני אשאל אותך משהו אחר, תראה, אתה רצית את הכוח, את השליטה על מגב ביוש. אתה כבר יודע מה התוכניות שם, כי תראה, קח לדוגמה את חברון. יש שם מציאות בלתי נסבלת שבה חיילים נאלצים להתמודד עם מציאות אזרחית, שהם לא צריכים להתמודד איתה, כמו אותו חייל גבעתי שנאלץ להתמודד עם מפגינים שבאו להציק לו. אתה רוצה להחליף את החיילים בשוטרים? במגבניקים? קודם כל, תמיד טוב שיהיו גם שוטרים בכל אירוע כזה, שידעו לטפל. אגב, אני מזכיר לך, אירוע בחברון מתחיל מזה שאנרכיסטים באים ומתפרעים ומשתוללים, והיו צריכים להיות שם שוטרים כדי לטפל בנושא הזה, ואני בהחלט מצפה שכך תפעל המשטרה. בוא, אני רוצה שיהיה חוק וסדר, גם ביהודה ושומרון, גם ברהט, גם בתל אביב, והכל באותו מידה ובאותו אופן. וזה חייב להיות בכל מקום. זה התקווה שלי, זה השאיפה שלי. מר בן גביר, הר הבית בידינו תחת בן גביר שר בט"פ? במובן הזה שיהודים יוכלו להתפלל שם. אתה תשנה את המדיניות? א', קודם כל, בעיניי זה נפלא, שכל מהרגע לא נכנסתי אפילו, מהרגע שכבר אמרו שאני שר מיועד, כולכם על הר הבית, הר הבית, כולכם... אני צריך הכל! אם כבר הצבעתי לך, אני רוצה את כל החבילה, מה זה? אל תיתן לי פה פירורים. עטילה, זה בעיניי נפלא. תן לי לגלות לך סקופ קטן. בהר הבית כבר מתפללים, לא בתקופה של איתמר בן גביר, אלא בתקופה של בר לב, בתקופה של בנט, רגע, אבל אמרתם שהם חלשים בהר הבית, אז אתה פתאום עוד שנייה תפרגן לי לבר לב. לא, לא, לא אפרגן משום שבהר הבית יש גזענות כלפי יהודים. יהודי אסור לו לשתות מהברזייה כי הוא טמא. אתה מבין את השטות הזאת? אתה מבין את הדבר הזה? אל תיכנס איתי לוויכוחים על דת. בקטבים. מה אני חושב על אמונות? לא קשור לדת, זה נראה לך סביר, זה נראה לך שפוי. לא, זה לא נראה לי סביר, ברור שלא. שהערבים יגידו יהודי הוא טמא ולא לתת לו להיכנס להר הבית בגלל זה או לשתות מהברז? זה לא יהיה, אני אלחם בגזענות. ודבר אחד נוסף. אבל רגע, זו התחמקות. אני אלחם בגזענות, איתמר בן גביר. אני אלחם בגזענות, זו התחמקות, כי אתה בורח פה מאמירה מפורשת. גם אני אלחם בגזענות, מה אמרתי? שאלת אותי על תפילות. לא, אני שואל אותך האם המדיניות תשתנה, זה מה ששאלתי אותך. עטילה שאלת אותי על תפילות, התפילות כבר קיימות. בזמן של בר לב, עומר בר לב... אז לא תשנה את המדיניות. מה שהיום, מה שקורה היום, זה מה יהיה. את זה גם לא אמרתי. אמרתי שאני אלחם בגזענות, כי יש גזענות בהר הבית, נגד יהודים, איך תלחם בה? לא מקובל. ויש... מה זאת אומרת? יהודי הוא לא אזרח סוג חטא.
יהודי אסור לו לשתות מהפרס? לא הבנתי, אז מה אתה מתכוון לעשות? היום אתה תורה שיהודי יוכל לשתות בהר הבית, בברזיות? אני סבור, ואני מקווה שהיועצת המשפטית לפחות בנושא הזה תסכים איתי, שגזענות זה דבר פסול. אני אלחם בגזענות, בכל מקום נגד הגזענות. בוודאי. ועוד דבר בהר הבית. זורקים בקבוקי תבערה מתוך המסגד ויש להם איזושהי חסינות. זה חמור מאוד. זה חמור מאוד. מסכנים את החיילים שלנו, מסכנים את המתפללים בכותל. איזה מין דבר זה? בכלל כל התפיסה הזאת, הם מתפרעים ואנחנו מתקפלים, זו תפיסה שצריכה לעבור מהעולם, וכן, זה בין היתר מדיניות שאני רוצה לשנות, להפסיק את אתמול בשער שכם. זרקו אבנים, אז סגרנו את שער שכם, מה, אנחנו השתגענו? טוב, מתי יש ממשלה, איתמר בן גביר? תן לי הערכת זמן. אני בדיוק, ממשלה יכולה להיות כבר לפני שבועיים, אבל אני מתעקש על הדברים האלה. אני מתעקש על חסינות לחיילים ושוטרים, על נעלי פתיחה באש. ולא הבנתי, והליכוד עושים לך צרות עם הדרישות האלה? הם לא מוכנים לתת לך את זה? בוא נגיד שהם רוצים הסכם יותר הזה. בוא נקרא לזה ככה. ואתה לא, אתה תתעקש על ההסכם השמנמן. הוא לא שמנמן, אבל הוא הכי לגיטימי שיש. אם אני לא יכול להגן על החיילים, על השוטרים שלי, אז מה נשאר? הבנתי. טוב, אז אתה אומר, השבוע תהיה ממשלה או לא? עלה בידי או לא עלה בידי? אני לא נביא ולא בן נביא, ואתה יודע על מי נאמרו ה... לא, מעניין, כי אתה יודע, נתניהו ביקש 10 ימים, הנשיא נתן, תחת ביקורת, מה שנקרא. הוא עובד, הוא עובד. נתניהו עובד. אנחנו היום צריכים להיות אצלו, הוא עובד. נתניהו עובד, מנסה בכל מאודו, ואנחנו גם מנסים בכל מאודנו כדי שתהיה ממשלה. אז שתהיה ממשלת ימין, ימין מלא מלא, כדי שבאמת נוכל להשפיע ואת המדיניות שלנו ליישם. חבר הכנסת איתמר בן גביר, יושב ראש עוצמה יהודית, תודה. תודה, תודה. טוב, נקווה שקיבלתי.